אז אני, אנחנו עובדים לפי טכנולוגיה שפיתח אדם חכם בשם רון אברד, והוא פיתח כמה דברים בחיים, ביניהם טכנולוגיה עסקית שאיתה אנחנו עובדים. אני לא אטריח אתכם, אני יכול לפתוח את העמוד המדויק שבו זה כתוב, אבל זה כל כך חשוב שאני זוכר את הציטוט בעל פה. זה מתוך מאמר שנקרא הכנסה ברוטו נתון ראשי. זה אומר, מה הנתון הראשי שיקבע בסופו של דבר את ההכנסה ברוטו של ארגון? הוא אומר ככה, הוא אומר גודלה, לא איכותה של רשימת התפוצה של ארגון, וכמות דברי הדואר שנשלחים אליה, יקבעו את ההכנסה ברוטו של הארגון.